נציב התלונות על השופטים פרסם את דוח הבדיקה על התנהלות השופטת רונית פוזננסקי כץ. לפי מסקנות הדוח ממליצים כי השופטת תועמד לדין משמעתי ולא פלילי. כתבנו לענייני משטרה ומשפט, דוח שהופק בזריזות ועולות ממנו עוד כמה כותרות מעניינות. מה זה בזריזות? אפילו לא יום, אפילו לא 48 שעות וכבר מספיקים לחקור, לראות, לבדוק, לכתוב ולהגיש את הדוח לשרת המשפטים ולנשיאת בית המשפט העליון. ובואי רגע נצלול לתוך הדוח שהוא באמת פשוט בלתי נתפס מה שכתוב שם. אנחנו יודעים שהשופטת פוזננסקי למעשה היא עוד בתחילת הפרשה, כאשר נחקרה ברשות לניירות ערך, היא זו שביצעה את המעצרים, הייתה מעורבת, ליוותה את כל זה והכירה את זה היטב. היא, בואי ככה נראה מה כתוב בדוח. ב-29 לחודש, בחודש ינואר 2018, עכשיו למעשה השופטת הזו יצאה לשנת שבתון, הייתה אמורה לא להיות בכל התיקים האלה, אלא שבסמוך לכך שהחקירה הפכה להיות מחקירה של רשות לניירות ערך לחקירה משותפת ביחד עם המשטרה וקיבלה את הכותרת תיק 4000, פנה אליה לא אחר מאשר החוקר התובע הראשי, החוקר ברשות לניירות ערך, וביקש ממנה, זה שהסתמס איתה בעצם, שלח לה את כל ההודעות, את כל התכתובות, וביקש ממנה, בואי בבקשה, תחזרי, תהיי רק בדיונים הספציפיים האלה, למרות שאת שבתון. למרות שאת בשנת שבתון, היא, לפי מה שכתוב בדוח, זה מאוד, הדבר הזה מאוד החמילה, והיא ביקשה את האישור של סגן נשיא בית המשפט השלום בתל אביב, הוא לא ראה בזה איזושהי בעיה, היא הסכימה, היא עשתה את זה אגב בהתנדבות מלאה, ובואי תראי מה כתוב בהמשך, זה באמת דברים מדהימים על ההתנהלות בין המשטרה לבין הרשות לניירות ערך. הרשות לניירות ערך הייתה שותפה לעמדה שלגבי חלק מן העצורים יש למתן את מספר ימי המעצר. מי שמעידה על כך זה יפקד רובין מהמשטרה, כאשר גם היא נתנה עדות. היא אומרת שההסתכלות של צוות החקירה של המשטרה הייתה אחרת, כאמור, משל הרשות לניירות ערך, ולכן היו כל מיני מחלוקות, גם הפיקוד הבכיר, לגבי איך רואים את התיק ואת מי עוצרים ולכמה ימים עוצרים, וכן היו מתחים ברמה האישית בין הרשות לבין המשטרה. אנחנו רואים כן, כאן עוד מגדירים את זה כמשחקי אגו. משחקי אגו לא פחות, וכל זה על חשבון של אותם האנשים שעצורים, מתעסקים פה בדיני נפשות, ונראה שאף אחד לא מבין את זה. תשמעי, דנה, מה אני אגיד לך, הדוח הזה אנחנו נוכל לדבר עליו שעות, לי הוא נראה כמו טיוח אחד גדול, משהו שהוא, אני לא יכול להגיד שהוא נעשה ברצינות, לעניות דעתי. צריך לחקור את זה עוד יותר, דנה, צריך להקים פה ועדת חקירה ממלכתית, לא פחות, כי הדבר הזה שוב חושף לנו משהו, דבר קטן, מי יודע כמה עוד. בואי נראה מה אומרת חברת הכנסת נורית קורן על הדוח הזה. תשובתו של נציב תלונות הציבור מריחה כמו ניסיון התחמקות. הוא מקטין את חלקה של השופטת, ואז אומר שבנוגע לחוקר אין לו סמכות לחקור. זה ניסיון מריחה, זו הקטנת ראש, ואני לא אתן לזה יד. אני שומע דיבורים על נורמות, אבל אין אל נורמות פסולות שאני אעקור אותה מהשורש. בימים אלה אני עומלת על חקיקה רחבה שתסדיר את כל הנורמות שנקבעו ברוח מורשתו של אהרון ברק. כתבנו המדיני אלירן טל, שמענו את תגובתה של חברת הכנסת קורן, אבל מן הסתם זה מסעיר את כל המערכת הפוליטית. כן, תלוי איזה אגף של המערכת הפוליטית. באגף הימני, כמו נורית קורן, אני שומע מאוד כמה חברי כנסת וגם שרים היום שקוראים לפעול אולי אפילו בדרך של חקיקה כדי לבדוק את מערכת המשפט יותר לעומק, ולא כפי שלירן אמר, באמת באיזה דוח שנכתב ב-24 שעות ובואו נעבור הלאה. באגף השמאלי של המפה מעוניינים להתמקד בחקירות נתניהו, ולכן הם אומרים, טוב, גינינו את השופטת, היא תיענש משמעתית, בואו נעבור הלאה, יש את התיקים הגדולים יותר של ראש הממשלה, בואו נתמקד בהם. כן, ריקלין, לדעתך מדובר בדוח של מערכת שבעצם מכסה על עצמה? זה לא רק מכסה על עצמה, אני רוצה להמשיך את מה שאלירן אמר. בסופו של דבר, תראו, המטרה פה בעיניי, אנחנו מדברים על זה כבר הרבה זמן, המטרה של כל החקירות זה להוריד את נתניהו מהשלטון, מה שאפשר לעשות בבחירות. ולכן המערכת רוצה לעשות שני דברים. א', להגן על מערכת המשפט, שהיא בעייתית מאוד וכולם מבינים מה קורה פה. ודבר שני, אם יגידו שיש בעיה בתיק 4000, אז הקשקוש של הדוח הזה בעצם יכול לשנות את הכל. ולכן הם רוצים מהר מאוד להגיד, זה מסדר את זה, בואו נתמקד. טיוח. מה זה טיוח? זה עבודה בעיניים. זכרת בה, אתה עובדים על הציבור, כי רוצים להתמקד, להמשיך להתמקד בנתניהו, וזה שאלה שבודקים את החוק ורוצים להפיל את נתניהו בשם החוק, הם מפירי החוק הכי גדולים. הם מפירי החוק, ואף אחד לא עושה להם כלום. כן, בהחלט.